כן אדוני, לאן בבקשה? אני, החוק הצרפתי, מיסי אמסלם, מזמין אותי היום. החוק הצרפתי, מצטער, קיבלתי הוראה מכחלון ובנט, אני לא יכול להכניס אותך. אבל אני וביטון ככה, אנחנו מבטל דיון אם אני לא נכנס פה היום. תשמע, אם היום אני אבוא לקראתך ויתן לך להיכנס, מחר יבוא לי החוק להתיישבות בצפון, וגם לא יראי יחצה להיכנס, ויהיה פה בלגן, וזה לא מתאים. תבוא עוד כמה שבועות, נראה עד אז. עכשיו אני לא יכול לחצות אותך. כמה שבועות, אני צריך לבגט כזה ארוך כמה שבועות, נו באמת. כחלון אבל... אוקיי, היום היה אמור לעלות בוועדת השרים החוק הצרפתי, החוק למניעת חקירות ראש ממשלה בסיום כהונתו, חוק שיחול מכאן והלאה, לא רטרואקטיבי. בזמן כהונתו, ולאחר כהונתו ייחקר. מאומה ומבולקה בקואליציה, אז חבר הכנסת דוד ביטן נכנס לאימות עם השרה שקד, בסופו של דבר הדבר נדחה לשבוע הבא. תחת, בצירוף, כלומר, חוק צרפתי, בצירוף הגבלת כהונה של ראש הממשלה. שוב, בוא נעשה סבב קצר של דעה לגבי החוק, אחר כך לגבי כוחה של הקואליציה הזו להחזיק מעמד. לגבי החוק ולא שום פוליטיקה מסביב, יש בחוק, כן. יש בחוק היגיון, שוב, על עבירות פעוטות, לא על דברים יותר מזה, אבל חייב לבוא, חייב לבוא. החוק הזה, יחד עם הגבלת כהונה. כי אם יש כהונה בלתי נגמרת והחוק הזה קיים, בלפור הופך להיות עיר מקלט, זה לא יכול להיות. רגע, אני שואל לך שנייה, אני מבין, אבל זה הגבלת כהונה במובן, הרי כהונה הישראלית היא 4 שנים, במקור, אבל היא כמעט אף פעם לא עורכת 4 שנים. היית שם את זה בשנים? זה עניינים טכניים, אפשר לנהל דיון על זה, זה פחות חשוב. זה לא עניין טכני. אבל זה פחות חשוב. נגיד ברק, כהונה של שנה וחצי. זה פחות חשוב, אז בסדר, על זה אפשר להסכים. אני מסכימה עם החוק, אני גם כן חושבת שצריכה להיות הגבלה, בין אם יאמרו שתי כהונות מלאות, או אם יקצבו את זה במספר שנים, אני בעד החוק. בני, אני חושב בראש ובראשונה, ברגע שביטן בא ואומר היום, אני לא רוצה לקשור אחד בשני. קודם כל נאשר את החוק הזה, ואחרי זה נראה מה קורה. זאת אומרת, זה לא הולך על הכיוון שאתה אומר קלמן, זאת אומרת שהחוק הזה עזוי ומופרך. אני לא קורא לחוק הצרפתי, אלא חוק הגרמני. כי אמנם החוק הזה יחול על חקירות 1000 ו-2000, אבל והיה אם אחר מוחותיים יתברר משהו, שיש משהו בצוללות, אולי, כרגע אין כלום. אין, אבל הודיעו היום זה. רגע, רגע, כרגע אין כלום. אבל אם יהיה עבירת ביטחון המדינה, זה לא כל החוק הזה. לא, חוק הצרפתי זה לא עבירה, חוק המדינה, זה לא חוק... אבל הוא לא יחול רטרואקטיבית, ולכן הוא לא יחול על חקירות 1000 ו-2000. רק על חקירות שכבר החלו בהם. כרגע היועץ המשפטי לממשלה אומר, אין חקירה בנושא הצוללות לגבי ראש הממשלה. והיה, אחרי שהתקבל החוק, יבוא היועץ המשפטי לממשלה ואומר, יש חקירה. למה? חוקרים בודקים? בשום שלב לא חשוד ולא נחקר ולא נעמד. אדון אלדר, אתה פה עכשיו, אבל אתה, אני רוצה אותך, החוק הגרמני שאתה אמרת עכשיו והכנסת ושרבבת, בא אחרי שממשלת גרמניה הודיעה שעסקת הצוללות מאושרת. אבל לא משנה. אבל זה גם היה יצא. לא, לא, אבל אני רוצה לתקן. זה הפך לבדיקה וחקירה ואני לא יודע. אני מאוד מעריך את ידיעותיך בנושא. אני רק אומר שהחוק הזה לא כולל עבירות על ביטחון המדינה. ואם פרשת הצוללות יתברר, אז הוא יחכה. את ברק חקרו, את אולמרט חקרו, את שרון חקרו. גם את ביבי חקרו. וגם את ביבי, אף אחד לא יעז להעלות את זה על דעת שפתיו. בתקופת אולמרט זה עלה. החוק נגד חקירת ראש ממשלה מכהן מצוין. אסור לנו להתערב ברצון של הבוחר, ואם הבוחר רוצה שראש ממשלה יהיה 20 שנה, אסור לנו לבוא ולהגיד לו, אתה פחות. עכשיו, אם יש לנו בעיה, יש לנו בעיה, אתה צודק, אלמן? אתה צודק, אתה צודק. אז אני אומר שהגבלת הכהונה היא יותר חשובה, אסור להגביל את הכהונה מאשר החוק הזה. ואם זה מתנגש, אז נבטל את החוק הזה. תעבור עבירות, אחרי כל מה שאמרתי, כי אמרת, בוא לא נדבר פוליטיקה. לא, אז נבטל את זה. אמרת, לא נדבר פוליטיקה, אלא רק על החוק, אז דיברתי על החוק. עכשיו, פוליטיקה, אני נגד החוק הזה, למה? כי עם כל ההסתייגויות וזה שזה לא יחול לנתניהו, ברור שביטן ואמסלם לא מתאבדים על החוק הזה אם הוא לא היה נולד כדי להציל את נתניהו. מאה אחוז, בדיוק. ולכן אני נגדו בנסיבות האלה. לא יודע, אם הוא לא היה נולד כדי להציל את נתניהו, הוא לא היה נולד. הוא לא היה נולד. אני רוצה קודם כל, אראל, קודם כל אני אענה לקלמן, מכיוון שכמה ראשי ממשלה לפני נתניהו נחקרו, עוד 3, נכון? כולם. אני לא מסתכלת על זה ככה, אני לא מסתכלת על זה ככה, ואני מוכנה לא להיות ספקנית ולא להיות צינית, ולהגיד, הנה הם מקרוב יודעים כמה זה קשה לעבוד תחת חקירות. זה דבר אחד. דבר שני, אני רוצה לומר, הקואליציה צרה, ומתחילת כמה, מאז הבחירות, יש תחושה כאילו שהחברות בקואליציה מחזיקות את הליכוד נורא נורא קצר.
ואני חושבת שמגיע שפו לביטן ולהתחיל כך את, את מושב החורף. הממשלה הזאת תחזיק מעמד השנה הזאת. כן, אין גם תקציב. אמר דיסקין, דיסקין אמר לי,